אחד הדברים שיש בחיי האדם שמלווים אותו ביום יום שלו ממש, וזה לא משנה באיזה גיל אתה, אם זה אתה ילד קטן או גדול, איש או אישה, זה לא משנה מי, ואפילו מבוגרים ביותר, זה משפיע על החיים שלנו, זה השפעת החברה. אין משהו בעולם שיש לו כוח גדול כמו חברה. עד כדי כך שחזל התבטאו או חברותה או מיתותה. או שיש לך חבר או שאתה מת. אדם בלי חברה הוא מסכן. הוא ייכנס לדיכאונות ולחולי נפש. החברה היא ממלאה לאדם את החיים שלו. אדם אוכל לבד, אין לו תאבון. זה לא כיף. אדם אוכל ביחד עם עוד מישהו, או קל וחומר ביחד עם הרבה אנשים, זה הרגשה טובה. בפרט הורים שיש להם ילדים בבית, הם אוכלים איתם והם רגילים, פתאום כולם מתחתנים והם שרים סבא וסבתא, הם הולכים שתגע. פתאום הכל ריק להם, הכל... לא מסתדר, אין לך... אין לך... יהיה אוכל הכי טעים, אבל זה לא עובר לך בגרון. אפילו לעשן, אנשים לא נהנים לעשן לבד. הוא צריך זימון, ואחד בשלושה. ככה, יש איזו הרגשה כזאת, ביחד. צבתא. איך ביידיש קוראים לזה? צוזמן. ביחד. ביחד. אוקיי. הרדאי, זאת הולכת חברה, זה משהו נפלא, שחייבים אותו. והוא יכול לבנות אותך בצורה הכי טובה. מצד שני, רבותיי, חברה זה משהו שיכול להחריב, רבותיי, להחריב את הבן אדם הכי טוב בעולם. להפוך אותו לגוי. הוא יכול לקחת את האדם הכי נמוך ולעלות אותו הכי למעלה, לקחת את האדם הגבוה ביותר ופשוט לזרוק אותו מלמעלה ועד למטה. אמור לי מי החברים שלך, אומר לך מי אתה. לא לחינם הלך זרזיר אצל הורי ולא שהוא בן מינו. החברה היא זאת שמעצבת את הדמות שלך. אדם נמשך אחרי אותם בני אדם שהם איתו. שלמה המלך אומר, הולכת חכמים יחכם, ורועה כסילים ירוע. מי שהולך עם חכמים יהיה חכם. ואם מי שרועה כסילים, יתרועע עם כסילים, ירוע, יהיה מבול כמוהם. זאת אומרת, החברה תעצב לך את הדמות. לכן, הרחק משכן רע. חז"ל לימדו אותנו, אוי לרשע ואוי לשכנו. טוב לרשע, טוב לשכנו. כל אחד מאיתנו צריך לדעת. חברה זה דבר נפלא, וחברה זה דבר נורא. שאלה מי היא החברה. וזה לא משנה בין כמה אתה. אתם אנשים אומרים, מה אני גדול, נראה לך? אני לא יקרה לי כלום. שטויות והבלים. שטויות והבלים. אין דבר כזה. יש אנשים שלא שמים לב עם מי הילדים שלהם משחקים. לא, הם אנשים טובים. בדקת, אתה יודע מי זה הילד הזה, שהילד שלך מסתובב איתו. הוא לוקח אותו הביתה שלו, אתה יודע, יש להם טלוויזיה, יש להם אינטרנט, יש לו אייפון. אתה יודע מה הם אוכלים בבית, אתה יודע מה ייתנו לו. אולי ייתנו לו לאכול דברים אסורים. לא, הם שומרי מסורת. מספיק לך? אם בן אדם מסוגל לחלל שבת, זה קצת בעייתי לסמוך עליו. אין מה לעשות. הוא אין לו מספיק גירת שמיים. זה לא מרוע. הוא לא מבין את הדברים האלה. מה יש בזה? זה מצוין. זה קשר, קשר. מה אתה יודע? תדעו לכם, ילד שאכל משהו לא טוב, משהו לא קשר, זה דופק לו את השכל. זה הופך אותו להיות רע. ונתמתם בם ונתמתם בם. פתאום בא לכיתה, הוא לא יכול ללמוד. הוא לא מבין גמרא, לא מבין כלום. תעקוב אחרי הרעיון שלך, אם הוא מסתובב. מי החברים שלו? מי הבת שלך מסתובבת? מי החברים שלה? מי החברות שלה? מה סגנון דיבור? אתה רואה את הבן שלך מסתובב מישהו שכילל. הלו, קאט. הפה שלו מלוכלך, אין דבר יותר נורא מזה. זה צרה צרועה. יותר מזה אני אומר לכם. בעל צריך לראות גם מי זה החברות של אשתו. אין לכם מושג, רבותיי, כמה בתים התפרקו בגלל חברות נוראות, מחשפות אני קורא להם. פשוט מטורף. עצות אחיתופל נותנים לאישה. איך למרוד בבעל שלה, איך לזה, איך לעשות שטויות.
אנשים פתאום לא מבינים מה קרה, אשתו התהפכה. באמת מעניין מה קרה. לא, זה פתאום ביום אחד, שטויות! זה לא ביום אחד, לא היה לה אומץ לעשות את זה עד היום, זה מתבשל לה בראש בערך שנתיים, זאת אוכלת לה את הגולגולת. עכשיו זה רק התפרס. וואי, פתאום ביום אחד התפרץ הרגש. לא נשמה שלי, לפני זה היה בפנים, כל מתבשל, פתאום בבם! מה זה פתאום? אין פתאום, שום דבר לא קורה פתאום. אני אומר לכם רבותיי, אם אתם רואים בחור ישיבה שפתאום, אני מת על המושג הזה, פתאום, יש פתאום ורעמסה, זה יש. פתאום, הוא נהיה חילוני. שטויות והבלים. אני מתערב אתכם שבתוך הישיבה הוא חילל שבת. אם הוא מחלל שבת פתאום, הוא חילל שבת בתוך הישיבה, הוא התחבא בשירותים וישן סיגרות בשבת. שום דבר לא מתרחש בן רגע. שכחו מזה. נפש האדם לא מסוגלת לסבול מעבר אחד. אדם לא מסוגל פתאום ביום אחד להדליק סיגריה. זה מעבר. זה תרחיש שמתרחש לו בבטן ומתבשל אצלו זמן עד שהוא מקבל את האומץ לעשות את הדבר. שום דבר לא קרה סתם. תעקוב טוב. מי שרוצה לחיות טוב, תסתכל טוב. אני לא אומר להיות בלש וחלילה לחשוד. זה אני שונא. ואף אחד לא אוהב את זה. ותדעו לכם, אישה שהבעל שלה אין לו אמון בה, או אישה שבעלה, אין לה אמון בבעלה, זה מתכון לריבים ומתכון לבית מרוסק. בעל שאוהב להעיר כל הזמן, לדע לך רבותיי, זה בעל שיקבור את הבית שלו. אישה שאוהבת להעיר כל הזמן, היא תקבור את הבית שלו. לא על זה אני מדבר. אני מדבר על שפה. על לשבת, על לדבר, על לדון, ובשפה ברורה ונעימה, דברי חכמים בנחת נשמעים. תראי, מי, מה את שמי, נראה לי קצת משהו חשוד אצלה. לא לבוא אליה בבום, מה זה, לא עסקי שחית. רבותיי, דברים כאלה התקבלו תמיד במלחמה. אתה עבל את המוח, אתה רוצה להגביל אותי, אתה רוצה לסגור אותי, אתה רוצה לחנוק אותי, אתם מכירים את כל המינים האלה. פה זה כבר מתכון לחסימות. לא! בשום פנים ואופן לא. אני מתייעץ איתה ביחד ואני מנסה לחשוב, גם אישה, לא מתאים לי שתסתובב איתו. נלך הביתה, את בבל את המוח, את מי זה? פה נתקלת בקסלה, הרסת את הכל, גם אחרי זה אני לא יודע אם צריך להתקן. לא. להסביר, להסבירי לו, תשמע בעלי, אחרי שמדברים יפה והכל נפתח, תשמע, לא יודע, לא יודע, משהו לא נראה לי באיש הזה. למה, מה? הוא מקשיב, הוא שומע, הוא סקרן, אנחנו סקרנים, אתם יודעים שאתה מדבר בצורה מסקרנת. טוב, לא משנה. מה לא משנה? תגידי! פה זה נהיה, כן, פה, שם, קלטתי על ניואנס כזה וניואנס כזה. יש לזה סיכוי להצליח. יש לזה סיכוי גדול מאוד להצליח. גם לילדים. אני לא רוצה שתהיה בבית הזה. אין דבר כזה. אני יושב ואני מסביר לו ואני מדבר איתו, וקודם כל על המעלה, כמה זה דבר גדול שאדם ישמור את עצמו וישמר, בוודאי שאתה רוצה להיות צדיק, ואתה רוצה להיות מוצלח, ואתה רוצה להצליח בחיים שלך. שמע, יאי בני, שלמה המלך אומר בספר משלי, הוא כותב שמה, בני, אל תלך בדרך איתם, מנע רגלך מנתיבתם. כי נפשם לדם נקי יצפונו יערבו לנפש צדיק. תראה, הם נראים לך חברים, אבל אתה לא יודע לאן הם יקחו אותך. אתה תגיע לסיטואציות שאתה לא תאמין שאתה היית בהם. כמה כאלה הכרתי, יו, יבונו של עולם, כמה כאב לי. ממש ילדים טובים שאתם מכירים את זה, שסתם נקלעו לסיטואציה עם חברים, סתם בדאווין, הוא רק הולך איתו. רק הולך, אשר האיש אשר לא הלך בעצת הרשעים, דרך חטאים לא עמד, משה מלצים לשבת, מראה בעבודה זרה, הלך, עמד, ישב, מה זה? כיוון שהלך סופו לעמוד, כיוון שעמד סופו לשבת, ולשבת יכול לשבת הרבה שנים בכלא. החברים שלו יזרקו עליו את התיק. אם יקרה קטע, את הכי תמים, תופסים אותו כבש שעיר לעזאזל. והוא ימח שמם, אבל זה מאוחר, שב בפנים. והוא באמת לא עשה כלום. אתם יודעים מי נדפק בסוף? אותו תמים שהיה שם. למה אתה הולך לשם? אתם זוכרים את זה? אברהם, אל תלך לשם. זוכרים את זה? יבוא זאב, יאכל אותך, עם. אתה רוצה זאב, יאכל לך את הראש? תלך לשם. אתה לא הולך לשם. אתה מסביר לבן שלך, אתה אומר לו, שמע, הילד הזה, לא יודע, לא נראה לי. מה אתה אומר? אתה מתייעץ איתו. אבל אם אני נותן לילד החלטה, הכרעה, אני נותן לו להבין שהוא גדול,
וואי, אבא מתייעץ איתי, הוא שואל אותי, זה מקבל גובה. אנחנו אף פעם לא נבוא כמו מפקדים. תלוי שלא ידעו. תמעת? חבר'ה, זה היה בתימן, בצנעה, לפני 100 שנה. היה עובד. היום? זה לא דור כזה. אבא אחד אמר לי, ילד בן 13, הבן שלו, אומר לו, הוא אומר לבן שלו, תגיד לי, אני נותן לך הכל ותראה איך אתה מתנהג, מה, אתה רוצה לדרוך לי על הראש? הוא אומר לו, כן, רוצה לדרוך לך על הראש. ילד בן 13. דבר כזה, רבותיי, בימים שלי, הוא היה מחבק את הקיר חזק מאוד למשך ככה... לאן הגענו? דור מטורף. זה דור אחר לגמרי, שתבינו, שאנשים יבינו אחת ולתמיד. השיטה של כוח היום, זה לא זה. היום כתב האדמו"ר מפיאסצנה בספרו חובת התלמידים, שהילדים של היום, אדמו"ר מפיאסצנה זכותי הגן על כל ישראל, הוא היה אדמו"ר בשואה. הוא היה אדמו"ר רק של ילדים קטנים. הוא אמר, אני לא רוצה חסידים מבוגרים. מה, אני אחנך אותם כבר מאוחר, אלה עקומים. אני רוצה מגיל קטן. היו באים אליו אנשים מבוגרים, מתים שיכנס תחת חסותו שלו, החסדים שלו. לכו, רק ילדים. יש לו ספר חובת התלמידים, חובת האברכים. יש לו, הוא כותב בספר חובת התלמידים. הוא כותב ככה. בדור שלנו, הילדים ממהרים להביא שכל יותר מכפי גילם. הם מבינים הרבה יותר ממה שילדים הבינו פעם. הוא מדבר על זמן השואה, לא היום. הוא אומר, לפעמים אתה יכול לראות פרי על העץ, והפרי הזה אומרים לך, תשמע, אתה יודע מה זה? זה מנגו, זה מנגו. אך שאתה אוכל את זה, אתה מתחיל ללכת. אין דברים כאן. אוקיי, לא טעמתי מנגו בחיים, אני ניגש לעץ, ואני כותב מנגו ירוק, שהוא עדיין לא בשל. קוראים לזה היום בוסר, האמת? אין מילה כזאת בוסר. בוסר זה רק ענבים שלא הבשילו. בהלכה, הלשון בוסר, גמרא, בוסר זה ענבים שלא הבשילו. שער פירות אין מילה כזאת בוסר. אבל לקחו את זה לכולם, בואו נשתמש בזה, בוסר. וואו, אמרו מנגו. פו, פו, פו. אני מרסק אותו, אני פוצץ אותו אם אני תופס אותו. שוגע, זה פרי, זה גיהנום זה. זה צריך ברך על זה לא פרי העץ, ברוך דיין האמת. זה מי שאוכל מת במקום. אתה מטורף? מה צועק עליו? מה? מנגו לא היה טעים לך? מה פתאום? בוא תראה. מה טיפש? אתה כתבת אותו בוסר. אתה לא מבין. מסביר הרב, תראה. הרי בפרי, כל מה שצריך להיות בפרי, ימצא בפרי כבר. הכל. כבר מאותו, גם ניצן קטן שהוא התחיל. אבל מה חסר? הוא אומר... עכשיו כל הטעמים שלו מעורבים בצורה לא מסודרת, כי הוא עדיין לא בשל. תן לו לגדול. וואו, אתה פתאום רואה, הוא מקבל צבע. אמרתי לכם, אמר הרב שח, עליו השלום. למה כל הפירות כשהם לא בשלים על העצם בצבע ירוק? למה? כדי להסתיר אותם בין העלים, כדי שלא תבוא לאכול אותם, כי זה מאוד מזיק, זה רעל. מתי הם מקבלים צבע? שהם בשלים. אז הם בולטים מהעלים, עכשיו תאכל אותם. שתבח שמו לעד. עד שזה לא בשל, הקדוש הוא משאיר אותם בצבע ירוק. פילי פלאות. אל תוכל. ילד קטן אומר, האדמו"ר מפיאסצנה, דע לך יש בו הרבה דעת. נראה לך שהוא טיפש. אומר, אבל בדורות הללו הם ממהרים להביא דעת וזה בוסר. אבל זה עתיד להיות מתוק מאוד. תמתין. תבין אותו. נסה להקשיב לו. נסה להיות איתו. אל תילחם בו. אתה תקבל תוצאה הפוכה. רבותיי, אם אני רוצה ללמד את הילד שלי לחיות נכון, אני צריך להסביר לו. שמע בני, מוסר אביך, ואל תיטוש תורת אמך. מה זה מוסר אביך? כשאנשים חושבים מוסר, תייסר אותו. איך חז"ל אומרים? איך כתוב בפסוק? לא, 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 חוסך שבטו שונא בנו. חוסך שבטו שונא בנו ואוהבו שחררו מוסר, אבל כתוב משהו אחר. שם כתוב ככה. נוח. שנייה אחת, וואו, טוב, אני אזכר בעזרת השם עוד מעט בפסוק, זכור הדבר לעבדך אשר חלתני, אבל
שם כתוב, יסר בנך וינחקה, ברוך השם, ויתן מעדנים לנפשך. מה זה יסר? אנשים מבינים יסר? תוציא את המחרות של התימנים, זה המקד, תחלע אותו. תן לו ברש, חסק אותו. חבר'ה, חינוך או אילוף? אנחנו לא מדברים על אילוף, אנחנו מאלפים. אנחנו מחנכים. ההבדל בין חינוך לאילוף, אילוף הוא יעשה, אתם יודעים מה זה אילוף? אנשים אומרים, וואו, ראית? הדוב שומע מנגינה, אתה רואה דוב, וואחד גריזלי. הוא קורא לך צעד תימני. בואי נה, מה זה דוב מתימן? דופקים לו על פחים של זיתים, הוא רוקד? מה קרה פה? הוא לא רוקד. אתה התבלבלת. המנגינה הזאת מזכירה לו עצב גדול. אתם יודעים מה הם עושים? הם לוקחים את הדוב ושמים אותו על פח. ושמים מתחת אש. שורף לו הרגליים, והוא עושה ככה. שורף לו הרגליים, סכן. עכשיו, הם שמים ברקע טיפופים. הדוב כל פעם שנזכר מה קרה לו, איך שרפו לו הרגליים בטיפופים, אז הוא עושה ככה. ומה אתה רואה אותו? רוקד. הוא לא רוקד. הוא לא מבין במוזיקה. דוב לא שומע מוזיקה. אז מה, תראה דוב עם אוזניות, הולך. תגיד, מה, אתה רציני? מה זה פה? אין דברים כאלה. דוב לא שומע מוזיקה. לא! אין לו שום קשר למוזיקה, לא מעניין אותו מי שר, זה לא דבר אליו. בעלי חיים לא שומעים מוזיקה. אבל הדוב הזה, יש לו את הזיכרון הזה של השריפה ברגליים, אז הוא מזיז רגליים. זה אילוף, זה לא חינוך. הוא לא מבין שצריך לרקוד. אתה רוצה להלף את הילד שלך, שאתה צריך לעשות פעולות כמו רובוט? לא. אני רוצה שהבן שלי יבין בשכל שלו, אתם יודעים, אני אשאל אתכם שאלה. אחד אני למד על לוח הכפל ככה, 4 כפול 4, והוא לא מבין את העיקרון, את הנוסחה הוא לא מבין. זה נקרא לימוד? אחד יקרא לך דף גמרא, קורא, הוא זוכר את הכל בעל פה. אתה מדבר איתו, אתה רואה אותו זוכר בעל פה, אתה מנסה לראות, הוא מבין את הסוגיה, הוא לא מבין מילה. מילה אין לו הבנה, זיכרון יש לו. שכל בגניזה. הוא לא פה. זה נקרא לימוד? זה לא שווה גרוש. אין בזה כלום. אין לו את ההבנה הבסיסית בסוגיה. הוא לא יוכל ללמוד, הוא לא יוכל ללמד, הוא לא יוכל לפסוק הלכה בחיים שלו. אין לו שום קשר בין מילה למילה. חינוך, פירושו של דבר, שאני מקנה לילד ידע, ואני מסביר לו למה הדבר הזה לא טוב, ולמה הדבר הזה מזיק, ולמה כדאי לך להתרחק ממנו, וכמה זה יציל אותך בחיים שלך. זה עובד. זה עובד. אנשים ברחוב מתפלאים איך בנות אצל החרדים מתחתנות בגיל 17. ובגיל 18 היא כבר הימה. אני אקח אתכם לבני ברק, ואני אראה לכם ילדות בגיל 7, איך מטפלות באחים שלהם, התינוקים, מחתלות, מאכילות, מלבישות, מנדנדות, לוקחות את אח שלהם לגן. אתם לא מאמינים שזה יש דברים כאלה. היא הייתה אימא כבר בגיל 7. 8, 9, 10, בכלל, חבל לכם הזמן, מקלחות ילדים. לא ראיתם דברים כאלה בחיים שלכם. ברחוב? מן דחר שמה. אתה יכול לראות מקסימום ילדה מחתלת את הכלב. זה אתה יכול לראות. מי? מה? מי מתעסק עם ילדים? מי נותן לה בכלל? עולם אחר לגמרי. אז היא כבר אימא מגיל 7. גיל 17 זה אצלה כבר מאוחר. היא מחזיקה את הילד כמו אומנת, מומחית. ודאי, זה ילד שנותנים לו ביטחון ונותנים לו דחיפה קדימה, אתה רואה אותו עושה דברים, אנחנו יש לנו בעיה. מתי תקנה לו את זה, הוא ילך עם זה. יש הורים שכל דבר מפחידים לילדים. אל תיגע, אתה תהרוס את זה. למה אתה עושה כך? למה אתה מוריד לו את הביטחון? כך. תעשה בזהירות, בוא אני אעזור לך. בוא נסתכל עליך איך אתה עושה את זה. בוא נעשה את זה נפלא. יופי, עוד פעם, עוד פעם. תן לו ללמוד. למה אתה עוצר אותו? יש הורים את הפחדים שלהם, מעבירים לילדים שלהם. תיזהר. מה אתה? יש לך פרנוע, למה אתה מעביר אותו לבן שלהם? כן, למה? למה? מה יש לך? אני מפחד לשחות. אני לא מסוגל להיכנס למים לשחות. אני עברתי טראומה רצינית, אני טבעתי בים, וכמעט הטבעתי אותי עוד 4. אז מאז, אין מצב שילמדו אותי לשחות, זהו. לא העברתי את זה לילדים שלי. כולם שלחתי לקורס קריאה, כולם יודעים לשחות.
אני לא יודע לשחות, אני מסכן, אני מרחם, מקדם בהם. ואני צריך, אם אני הייתי שחה, שחה גב, שחה פרפר, שחה חיפושית מצידי. הכרתי שחה. אני צריך להביא לך את הפנים שלי? לא, שום פנים באופן לא. כך תחיה, למה שלא תהנה מהחיים שלך? שחה, ודאי, תיזהר. אל תיכנס לי לים, בים אין גברים. תרגע, ים, בזהירות. יש גלים, יש בלגן, אתה בחוץ. אני חז את דגל שחור, שוגעים. זה לא, זה טיפשות. זה התאבדות. למה הגעתי לכל זה? ספר לי מי החברים שלך, אספר לך, אני אגיד לך מי אתה. תסתכל טוב עם מי הבן שלך מתחבר, עם מי הבת שלך מתחברת, עם אשתך מתחברת, תסתכל טוב עם בעלך מתחבר. ועוד פעם אני חוזר ואומר, בשום פנים ואופן זה לא יבוא בתור הוראה של גסטאפו. אתה לא מפקד. אתה לא הולך איתה יותר, שמעת? זה יוביל להתנגדות ולמלחמה. לא. אני יושב ואני אקשיב ואני אסביר למה, ואני אגיד, שמי, לא נראה לי פה, מה את אומרת? אני אתייעץ. איתה, איתו, עם הילד, עם הילדה, עם האישה, האישה עם הבעל, לא משנה. את ראית בעלך, מישהו מסתובב, מישהו לא מתאים לך? כולם טועים בזה. אתה לא הולך איתו יותר. מלחמה. זה לא מוביל לשום מקום. לא רק שזה לא מוביל לשום מקום, זה מוביל למקום אחד, למלחמה. וזה יוצר מצב של אנטי, דווקא בגלל שאמרת לו, הוא ילך עוד יותר שם. אתם מבינים את זה? חינוך, פירושו של דבר, אני נותן לשני. אתם יודעים מה זה חינוך? חינוך חשור של המילה חינוך, חנוכת המזבח. מה זה? התחלת המזבח. חינוך זה התחלה. אתה רוצה לחנך את הבן שלך? תדבר איתו. תסביר לו. תן לו להבין את המצב. הפקודות. פקודות זה אילוף. נשמוך את העצמות. זה לא יביא לאף מקום. זה לא יביא לאף מקום. בוטה, אם אנחנו רוצים להצליח, אנחנו צריכים לעבוד. והעבודה זה גם עבודת המידות. כי הרבה פעמים אנחנו קצרי רוח ואין לנו זמן לדבר. אין לי זמן לדבר, אני רוצה להסביר. פשוט אמרתי לך, אתה עושה. נגמר, שמעת? זה לא חינוך. זה אילוף. וזה לא מצליח. צערנו. זה נכון שאתה צודק. שזה ודאי לא טוב. אבל הוא לא מבין למה. אתה לא צריך להבין, אני אמרתי, אתה עושה. אני איפה אתה נמצא בצבא? מה אתה חושב שאתה במרינץ? מה אתה בבן תמוה? הוא רוצה... כל עוד, אתה יודע מה, גם אם הוא ישמע לך, כל עוד אתה תשלוט עליו ויראה אותך קצת גבוה מעליו, הוא ישמע אותך. הוא קצת יגבה, הוא קצת יעבור אותך בגובה, הוא לא יראה אותך, הוא יעשה מה שהוא רוצה. הפסדנו את כל המומנט של שהילד הבין את העניין, הוא הולך עם זה לחיים שלו, הוא ייקח את זה איתו. חנוך לנער על פי דרכו, לא על פי דרכך, על פי דרכו של הנער, מה הראש שלו, תרד אליו. אתם יודעים? שאחד הדברים שמסבירים, כשאתה רוצה להסביר לילד משהו, אף פעם אל תיתן לו להרגיש שאתה מעליו. ואחד הדברים שילד מפחד ממך, כי אתה גבוה. יש שיטה שאומרת שרוצה לדבר עם ילד, רד על הברכיים. תהיה בגובה שלו. זה באמת להמיטה. כשאתה יורד לברכיים ואתה נהיה בגובה שלו, פתאום הוא רואה, הוא ירד אליי, הוא בגובה שלי. וירד משה מן ההר אל העם. שאתה בח שמון העם. הוא שומע אותי. אבל כתוב, יסר בנך וינחקה. ויתן מעדנים נפשך. מה זה יסר? רבותיי, יסר זה מוסר. מוסר זה לא חייב, זה לא מכות. יש שבט הלשון גם. שאתה אומר לילד מילים שלפעמים, לא בצעקות, אני מסביר לו, תשמע, אתה עשית משהו נורא והיום. אתה עוקץ אותו עם הלשון שלך בצורה כזאת שהוא מרגיש לא נוח, והוא לא ירצה לחזור על השגיאה הזאת. ברגע שאתה מתפרץ, ואתה לא מחונך, ואתה יורד עליו, איבדת את כל המומנט. כל אחד מאיתנו צריך לדעת, רבותיי. אנחנו צריכים, חייבים לראות באמת לאן זה נוסע. אבל מה שאנחנו חייבים להחדיר לראש שלנו, רבותיי, שחברה, ובזה התחלתי, בחברה יש מעלות גדולות, חברה יכולה לבנות אותנו, הכי טוב בעולם, וחברה יכולה להרוס אותנו עד השורש. עוד פעם אני אומר, יכולה להיות האישה הכי טובה בעולם, הכי עדינה, ותזכרו משהו. משהו עדין, גם נשבר מהר. תזכרו את זה. אל תתבלבלו. אישה עדינה משברת מהר. אישה קשה, היא מצד אחד קשה, אבל מצד שני גם קצת קשה לשבור אותה יותר. אבל את כולם אפשר לשבור. כולם משברים בסוף. אישה שתסתובב עם חברה רעה. לא משנה מי זו, מה זו, למה זו ואיך זו. היא תהרוס אותה. אם אנחנו לא נדע לעשות את הקאט הזה, גם האישה בעצמה צריכה לעשות קאט, גם אנחנו בתור עצמנו, לא רק אני אגיד לאשתי, אישה שמסתובבת עם מישהי וקלטת
משהו לא טוב באישה הזאת, משהו מריח שמה, לא בוסם, ממש לא. לחתוך. לא נעים לי ממנה. מה, נעים לך להתגרש מבעלך? נעים לך ליפול בחיים שלך? קאט, זהו. שלום, שלום, ואל תבואי לי בחלום. הכל בסדר, אפשר להגיד שלום, הכל בסדר. חברות, התרועעות יחד, אין, פה זה נגמר. אותו דבר אתה, אדוני, לא משנה באיזה גיל אתה. אתה מספיק חכם להבין שאם אתה רואה שיש לך חבר שמוביל אותך למקומות לא טובים, פעם אחת, שהוא ניסה אפילו באמירה באלמה, זה גדר של מסית, קלק. גדר נפרסה ביני לבינך, מחיצה. מהיום, אנחנו יותר לא מתרועים יחד. למה? תשאל, יש לי סידורים, יש לי חומשים, מחזורים. לא משנה מה תגיד לו. פעם, פעמיים הוא יראה, לא יראה, חלס, הוא יראה ממך. כך צריך לעבוד. לפעמים לך אין כוח לעשות את זה. גם פה צריך להיות לך. אתה יודע שיש לך קושי. גם לך כדאי להתייעץ. לשבת עם אשתך ולספר לה. ולשמוע ממנה את זה. אישה, יש לה חוכמה, בינה יתרה קיבלה אישה. שימו לב, גבר מקבל בר מצווה בגיל 13, אישה בגיל 12. זה שוביניסט הפוך. זה טובת אנשים פה, זה משהו פה, מה זה, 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 איזה ארגון נתן את זה? מה זה, זה מהארגונים שלהם? איך 12 וזה 13? אומרים חז"ל, אישה ממהרת להביא דעת יותר מן האיש. ושנאמר, ויבן אלוהים את הצלע, אישה, מלבמת, ויבן, אישה קיבלה בינה יתרה, ויבן. גמרא אומרת, מסכת יבמות, איתתך גוצה, גחין ולחש לה, גם אשתך נמוכה, אני אין לה הרבה שכל נראה לך, תתכופף אליה ותשאל אותה עצה. היא יכולה לייעץ לך. אני לא אמרתי שתמיד תקבל את מה שהיא אומרת. והיא טועה. אבל יש לה את זה. אישה מבינה באורחים. חז"ל אומרים שיש לה טבעה את העין. תראו, אתה יכול לבוא הביתה לפעמים? אחרי שמישהו היה אצלך ו... מי זה? לא יודעת, הוא לא נראה לי. יאללה, נהייתה לי בבא. היא לא בבא ולא עלי בבא. יש לה קליטה שאתה לא תאמין. אתה ברוב הימים תבין כמה היא צדקה. שמע לי, היא אמרה לך את זה? שחרר, תעיף אותו. אמא, יש לה ראייה מפחידה. ברור, זה לא בשבילך. היא קלה בול. חבל לכם על הזמן. זה עניפות עולם, זה טביעת עין שהשם נתן לה. זאתי, לא בשבילך, היי בני. איפה הוא הבאת השטיות האלה? השטיות האלה היו לך ביוקר בחיים שלך, אח שלי. תקשיב. אני לא אמרתי להחליט, אבל תקשיב, תבחן את הדברים. אני לא אומר שאמא היא נביאה, יש פעמים שהיא גם מתעתה. אבל תבדוק את מה שהיא אמרה, אל תזלזל. אל תזלזל, רבותיי, אני אומר לכם, זה דברים, שאין דברים כאלה. שימו לב לדברים הללו. כל אחד מאיתנו צריך לדעת. חברה רעה זה חורבן. עד כדי כך שהרמב״ם כותב, שאם האדם נמצא בעיר של אנשים רעים, צריך לעבור לעיר אחרת. ואם בני מדינתו רעים, יעבור למדינה אחרת. ואם כל העולם כולו רע, אומר הרמב״ם, לך תגור ביערות ובמערות ותתבודד לך. כדי שלא יחריבו לך. למה? כי דרך האדם להימשך, דעת האדם להימשך אחרי הסביבה שלו. יעקב אבינו שולח לעשו עם לבן גרתי ואחר עד עתה ואי לי שור וחמור צאן ועבד ושפחה ואשלך לגדלים צמחי מניך. איך זה יכול להיות? רבי ינקל, רבי ינקל, איך זה יכול להיות? איך אתה יכול להיות ליד רשע כזה לבן? ואתה נשארת צדיק. זה נגד רמב״ם מפורש. אתה 20 שנה עם זמר רשע כזה, וזה לא השפיע עליך. אומר רש"י, עם לבן גרתי, ותרי"ג מצוות שמרתי, ולא למדתי ממעשיו הרעים. בואי נה, זה נגד רמב״ם, מחילה ינקלה. זה נגד רמב״ם, נכון הרמב״ם עוד לא נולד. אבל זה נגד רמב״ם. אז איך זה יכול להיות? אומר יעקב אבינו לעשו, עם לבן גרתי, ותרי"ג מצוות שמרתי, ויחר עד עתה ויהי לי שור וחמור. אתה יודע למה זה לא הזיז לי? ויהי לי שור וחמור. אומר, אני עבדתי על עצמי כל כך הרבה שכל החיים ראיתי את עשו כמו שור וחמור. לא ראיתי אותו כדי לבן כמו בן אדם, ראיתי שור וחמור מול העיניים שלי. אני שואל אותך שאלה.
אתה הולך באמצע הרחוב, אתה הולך ברחוב, אתה רואה סוס, הוא צריך חוץ מכבודכם להתפנות, הוא מחפש שירותים. כל האזור בשבילו זה שירותים. הוא הולך, וממשיך, השתבח שמו נעד, לא משנה, הוא עושה סימן לדרך. אכפת לו. כלב הולך לשירותים. היחידי שהקדוש ברוך הוא הצביע מה זה החתול, וזה קראו למילה חיתול, חתול. החתולה, אם לא נתנה תורה, למדנו צניעות מחתול. חופרת, ומחסה. היחידי. זה בעל חיים נפלא, שהקדוש ברוך הוא נתן לנו, בואי נתראו, גם במלפנו מבהמת הארץ, ומעוף השמיים מחכמנו. אלמלא נתנה תורה, למדנו צניעות מחתול. גזל מנמלה. היינו לומדים את העניין של שלמות בין בני זוג, היינו לומדים עריות מיונה, אף אחד לא ילך עם מישהי אחרת. והיינו לומדים דרך ארץ מתרנגול. ככה גמרא אומרת. הקדוש ברוך הוא הטביע בבעלי החיים דברים מסוימים שקלוט. תקלוט, אפילו בעלי חיים. תכף נראים. אבל זה צריכים לדעת. כל אחד ואחד מאיתנו צריך להחדיר את זה ללב שלו עמוק, עמוק, עמוק מאמצענו. ולדעת. איך אתה מתייחס לסביבה? אם אתה רואה אותם כאנשים, כשאתה מעריך ואתה חושב כמה הם... למה אנשים, למשל, אני אשאל אתכם שאלה. למה אתה לומד ממישהו איך להיות? בלבוש, בזה, כי אתה מאוד... כי אתה מעריץ שלו. כמו שאמרתי לכם, אנשים, מסי, סמך ממי. מסי. מה זה מסי? שחקן כדורגל. שאלתי פעם מישהו, למה אתה מסתפר בצורה כזאת? אמר לי, מה, אתה לא מבין? אמרתי לו, לא, מה, לא למדתי את ההלכות האלה. אמר לי, מה, אתה לא יודע? אמרתי לו, לא. אמר לי, מסי, איך שמסתפר, כולם מסתפרים אחריו. אמרתי, מי זה מסי? אמר לי, זה שחקן? אמר לי, אתה ממש לא מבין כלום, אה? אמר לי, מצטער שלא למדתי את זה, אבל... צריך ללמוד את זה בעיון כנראה. הוא צוחק עליי שאני לא יודע מי זה מסי. תגיד לי מי זה רמב״ם, הוא אומר לך בית חולים בחיפה. הוא צוחק עליי שאני לא יודע מי זה איזה גוי שיודע להיות משלחי הרגל השור והחמור, אתם מבינים? הוא יודע לבעוט בכדור. המוח שלו כדור. מה יש להם בתוך הראש? פירה יש להם בפנים, יש להם שכל, מבינים משהו מהחיים שלהם. בן אדם הזה, אמרתי לכם, זה מטורף, יהודים אוהדים אותו, מסתפרים כמוהו, והוא בעצמו תורם כסף לארגוני טרור נגד ישראל. זה מטורף! אני לא תופס את זה בראש שלי. אבל מה אתה מעריץ מישהו? אתה רוצה להיות דומה לו. אבל כשאני שונא מישהו, ואני מבין שהוא רע, אני בחיים לא ארצה להידמות לו. יעקב אבינו אומר, תשמע, אני רואה את לבן, ויהי לי שור וחמור. אתה פעם למדת מסוס איך להתפנות? או מכלב? אתם יודעים, פעם מישהו שאל איזה אחד רפתן, שעובד ברפת, אתם יודעים, בפרות וזה. לא תגיד. כולם אתה ליד הפרות, זה לא משפיע עליך, אז הוא אמר לו, נו. זה לא משפיע עליו. זה לא משפיע. אתה ליד פרות, אתה יודע שזה פרה. אני לא שמעתי אחד שעשה לאשתו, נו. לא. אחד עבד בממדרות, מישהו אמר לו, תגיד, אם הממדרות לא משפיעות אליך, אתה לא... לא, לא משפיע עליו. זה בדיחה כמובן, אף אחד לא יעשה כזה דבר. ממדרות זה ממדרות, אני בן אדם. כשאתה מבין שזה סוס, שזה פרע אדם, זה פרד, מה לי ולא, אני לא בן... יעקב אבינו הסתכל, ויהי לי, אתה יודע איך עם לבן גרתי בתרג מצוות שמרתי עם דקשי עליי רמב״ם? ויהי לי שור וחמור. הוא היה לי בדיוק כמו שור וחמור. זה אחד. שניים, ויהי לי שור וחמור. נשאל אותי איך לא למדתי מעשיו הרעים? ויהי לי, אתה יודע מי היה החברים שלי? שברים וחמורים. רבותיי, יעקב אבינו יכול לישון בבית מפואר שגר בבית לבן. הוא היה עשיר. תקומין דשר או שרם. ועם כל זאת, אתם יודעים איפה היה יושן? בשדה. הייתי ביום החלני חורב, האזור של לבן זה אזור מדברי, חום אימים ביום, קור אימים בלילה. אתם יודעים, הקיצוניות באזורים המדבריים הם קיצוניות נוראה, ביום חום אימים בלילה קור אימים. אומר, אתה יודע למה? אם לבן גרתי בתרג מצוות שמרתי, זה יכול להיות? אף פעם לא הייתי איתו. והיהי לי, אתה יודע מי הייתי יושן? עם שברים וחמורים, העדפתי קור אימים בלילה וחום אימים ביום, העיקר לא להיות ליד המשוגע הזה. זה ויהי לי, אלה היו החברים שלי. במקום להיות ליד בעל חיים על שניים, הרבה יותר טוב בעל חיים על ארבעה. הם הרבה יותר צפויים. בעל חיים, אתה יכול לצפות אותו. בן אדם?
סיפרתי לכם פעם על אותו גן חיות שיש בחוץ לארץ, ואנשים מסתובבים שם שבוע, מזכירים בית, בית מלון שם. אתה צריך שבוע כדי לראות את כל הספארי הזה. זה כמו הספארי שלנו. הספארי שלנו זה שם, זה פינת ליטוף. זה הספארי שלנו. ספארי זה, ספארי זה. שם זה אתה נוסע, ג'ונגל. אתם מבינים? זה ג'ונגל, זה לא נגמר. בקיצור, היה שם אחד, מסתובב, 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 ראה הכל, אין משהו שהוא לא ראה, אין בעל חיים, אפילו איגואנות, ואני יודע מה, כל מיני לטאות ענק, הכל הוא ראה. כשהוא יצא החוצה בסוף, הוא רק שלט גדול, כאן נמצאת בחדר הזה החיה המסוכנת יותר בעולם. וואו, מה אני הולך לראות? הוא מגיע לשם. אני חייב לראות מה זה, זה סקרנות, ראיתי הכל, מה יכול להיות עוד? פתוח את הדלת, הוא רואה מראה. מי זה החיה המסוכנת יותר בעולם? אתה. אין בעל חיים יותר מסוכן מהאדם. עוד לא ראיתי בעלי חיים שהצליחו לקלקל את האקולוגיה בעולם. לא ראיתי. אם יש בעל חיים בסכנת הכחדה, רק בני האדם עשו את זה. טיגרסים בסכנת הכחדה. דובי הפנדה בסכנת הכחדה. מלא בעלי חיים בסכנת הכחדה. למה? אנשים קוראים אותם בשביל הפרווה שלהם, בשביל זה, קוראים אותם. כמה דגה מתה בים מחמת השפחים שהאדם שופך לזה. האוזון אפילו, תראה לאן הגיעו. כדור הארץ קדחו בו. אתם מבינים מה שזה? האדם, נזק. לא תראו פילים שזורקים שפחים לים. לא תראו פילים שישים הכחדה לציג טיגריסים. לא שמעתי פעם על הריות או על צבועים. הוא צוחק. המחבול לזה. לא ראיתי צבועים שעשו איזה שואה לאיזה להקה אחרת. ולא עושים שואה. חי את החיים שלו, יש לו את הטריטוריה, מי שיעבור הוא יהרוג אותו, זה נכון, בשביל ללחם הלוך יש לו להתחם על טיפת דמו האחרונה, אבל זהו זה, וזה זה נגמר. לא ראיתי פיל נרקומן מזריק, לא ראיתי. תראו לצלכם שהוא היה צריך להסניף איזה חביל לא היה צריך עם אף שלו. זה היה חתיכת סיפור. הוא היה צריך למכור את הבית בשביל מנה, זה היה בעיה. לא ראיתי, לא ראיתי, רבותיי, התחפשו אצל בעלי חיים, אין המשך. זה משהו, בהמה, בא. מה יש? זהו זה. אין המשך. אדם, רבותיי, יכול לקחת את עצמו ולהפוך את כל העולם לחורבן הכי גדול. להמציא סמים, להמציא. אנשים מריחים טיפקס, מריחים דבק מגע, מריחים את הנעליים, אחד מריח את הגרביים של אבא שלו אחרי העבודה. אנשים טועפים. תגיד לי, מה נסגר איתך בן אדם? אתה משוגע. דפק להם המוח, דפק להם השכל. זה מדינה של נורמלים, תגידו לי, היו מוכרים בתוך קיוסקים נייס גאי. היו אומרים, זה סם חוקי. אני לא ראיתי אנשים בחיים שלי שנדפקו יותר, בחיים שלהם, בשכל, נדפק להם המוח יותר מהדבר הזה. בתים, אני מכיר בתים הרוסים, הרוסים לחתיכות בגלל הזבל הזה. מה אתה מכניס לקרבך? תגיד, אתה משוגע. מה, משעמר? אתה שורף את כל התאים במוח שלך, אתה מבין מה אתה עושה לעצמך? אני מכיר אנשים שבאו אולי עם חרדות נוראות, עם דברים נוראים, נפשיים, שאני לא יודע אם ימצאו מהם פעם, בגלל שנגעו בזבל הזה. מה אתה עושה? חבר מטופש! פעם אחת! לא צריך יותר. היה לי ישיבה ביהוד. אותה ישיבה שלנו היום התחילה ביהוד. ילד אחד הגיע אליי, שתי אחים, אח אחד, מלומד, חכם, ואח שני, גבוה. לא תדע לך שלום מה זה. אומר לי, הרב, תראו אותו ככה. זה היה הכי חכם בחטיבה. כל מבחן 100. כולם באים ללמוד איתו למבחנים. מה קרה? הוא היה במסיבה, זרקו לו איזה כדור בתוך הכוס, הלך הילד. זהו. זה החברים שלך שזורקים לך כדור בכוס? דופקים לך כל החיים? זה חברים? לא צריך אויבים. לזה קוראים בחברה? זה בושה או חלימה? ראו שסיפרתי לכם גם כן. לפני שנים הייתי, היה בפתח תקווה, ארגון שקראו לו, איזה מקום שקראו לו קטורת, והיו באים שם חבר'ה, והייתי הולך שם מדי פעם לחזק, לדבר. באים כל מיני חילונים. אז מה מספר לי שם? היה הרב שם, מספר לי, היה חבר טוב שלי. אז הוא אומר לי, אני יושב, אז אני רואה בחור אחד. בלונדיני, המנה הכחולות, גבוה, מפה תואר. אני קולט משהו מעוות בפנים שלו. אני אומר לו, הרב, מה? היי, היי, מה זה? אמר לי, זה? אתה לא מבין, אני אומר. אמר לי, זה ילד חכם. אמר לי, זה כל התיכון.
הוא לא היה לומד בתיכון, איך קוראים לו? משהו אחר. לא יודע, הכי, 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 של, של כל התכונים בכסף ושל המכוננים, הוא היה מכונן, הקפיצו אותו כיתות, כיתות, גאון, גאון, אתם מכירים את הגאונים האלה שכל הימר כלומים? אמרתי לו, אז מה קרה לו? אמר לי, יום אחד הוא עלה עם חברים שלו לגג, שיגרו אותו שיקח כס מזגנים, לקח, וכיגז חיש ונעופה, והוא עף, ועד עכשיו מסכן, ברח לו, כמו עפיפון, החוט ברח, חפש אותו, אף ברח לו הסוס קוראים לזה היום, אין סוס, נשארה עגלה. ומה קרה שם? אבא שלו כלכלן, אמא שלו משפטנית, סבתא שלו מדרובית, ודודה שלו קרובית, בקיצור אל תשאל. אלה כולם תמידים עם הבלון הנפוח הזה, עם הנפחה, עם אני, אנחנו משפחה של אנשים מכוננים, חנונים, אל תשאל. אז אבא שלו, הוא היה מגיע ללמוד שם, כשהוא היה בסדר עדיין, גאון, טעק לו, קולט גמרה, קולט זה. אבא שלו רואה אותו כולם, לא אתה הולך, לדתיים שם, חכה לך, אני אשבור לך את העצמות, אמרו לו, אבא, אני לא שמה לך. שהוא לא יכול, הילד שלו בדוח, אז על מי הוא יכול? לדתיים, הוא בא לרב. אומר לו לרב עידן, תקשיב טוב. זו פעם אחרונה שהילד שלי היה פה, אני מזהיר אותך. לא, תגיד לי, אתה משוגע. הילד שלך ב-18. אני יכול להגיד לו לאן לבוא? הוא רוצה לבוא, הוא יבוא. הוא לא רוצה לבוא, הוא לא יבוא. אני לא יכול להחליט עליו. אתה אבא שלו, אתה לא משתלט עליו, אתה בא אליי? אני פה בדוח לכולם, ואני רוצה שכולם יבוא, מי שרוצה לבוא שבא. אני אראה לך מה זה, אני אסגור לך את המקום, נובח כמו פינצ'ר, תעשה מה שאתה רוצה. זה הלך! הוא אומר לי, הרב, אתה לא מאמין, אחרי יומיים האבא הזה חוזר עם הילד. אמרתי, הוא, ואני רואה את הילד עקום, אמרתי רק שלא ישים אותי שאני עשיתי לו איזה. מי יכול לדפוק אותו? רק הדתי. אתם יודעים מה הוא אמר לי, האבא, תקשיבו טוב רבותיי, כמה אנשים אומללים. סליחה, אני מתנצל על מה שהיה בינינו, אבל אתה יודע, אבל מה קרה? אז הוא מספר לו על הסיפור עם הגז מזגנים, שהילד שלו התחפף ואומר שזה נזק בלתי הפיך. תעשה לי טובה, לא נעים לי שרואים את הבן שלי ככה, אני לא רוצה שהוא יצא לרחוב, שיהיה לו יפדיחות. אם אפשר, תעשה אותו פה גבי, ממש, יעשה לכם תה, קפה, שלא יצא פה, אני אשלם לך גם כסף. אתם הבנתם? לא רצית להביא אותו לתורה שהוא היה נורמלי, מתי הוא מביא אותו שהוא דפוק? פה כולם דפוקים, קחו עוד דפוק אחד, יאללה, מועדון הדפוקים. אתם מבינים שכל של כלכלן ומשפטן ומדרובן? זה האנשים? ישבת פעם ללמוד דף גמרא, טיפש! אם הבן שלך היה בא לפה כל יום ולא היית מפריע לו, אולי לא נדפק לו המוח. אבל אני בטוח שהוא היה מעדיף שהבן שלו ידפק לו המוח ולא יהיה חרדי. אמר פעם פרופסור אחד, פרופסור, אם זה פרופסור, אז אני אסטרונאוט. פרופסור אחד, הבן שלו חזר בתשובה, אתם יודעים מה הוא אמר? אני מעדיף! אני לא אמר את זה בלשון שלי, לא אמר עליי. הוא אמר שהוא מעדיף, שהבן שלו יהיה נרקומן, זרוק ברחוב ולא יהיה חרדי. שמעתם? מילים ברורות. לא, בלי שכחל וסרק. ברחל בתך הקטנה. אז אתם מבינים על מה אני מדבר? תאמר לי מי החברים שלך, אני אגיד לך מי אתה. ברחוב? כולם חברים, כל ישראל חברים. אז אתה יכול להיות בן אדם לא יודע מה, ואתה מסתובב עם חבר אחד, ואתה יכול להיות הכי הכי גאון וליפול. ולהיות פתאום אסטרונאוט בלי חליפה. אתם מבינים את זה? אז תעקוב אחרי עצמך עם מי אתה מסתובב. גברת, תעקבי עצמך עם מי את מסתובבת. תעקוב אחרי אשתך, תעקבי אחרי בעלך. לא, אני לא אומר לעקוב בלשון לעקוב, אנשים חושבים שלא שתהיה בלש. לא! סימן. אצבע לדופק. שים לב. היא מתאימה לה, היא לא מתאימה לה. לצערי אני אומר, בדרך כלל, אני לא נותן פה חלילה איזה גוש פנק, אבל בדרך כלל רבותיי, נשים גרושות, שמסתובבות עם אישה נשואה, זה בעיה. שימו לב למה שאני אומר לכם. אני לא מדבר יותר. זהו. בעיה. לפעמים זה מקינה, קשה לה לראות אותך נשואה, אם נסח להביא אותך למועדון שלה, לפעמים זה מכל מיני סיבות, לא יודע. שימו לב לנקודה הזאת, גם האישה תשים לב וגם הבעל. צרות צרורות. אני לצערי ראיתי מזה אצל אנשים צרות צרורות. מה צריכים את הדברים הללו? חסר עם מי להתחבר?
אדרבה, אני מוכנה להיות לך לעזר וסיוע, אם את צריכה משהו, להגיד, ואני אגיד לה שלום, הכל בסדר, אבל מכאן ועד להתרועע ולשבת, בא לכוס קפה, עיוורת, אני לא שותה קפה, אני נגד קופאין. בזה זה נגמר. אני רוצה שכולנו נבין, יעקב אבינו עליו מקשים את הקושייה הזאת, אתם מבינים אותי? אנחנו יעקב אבינו? אנחנו אבינו לא יעקב מהפיצה. אתם מבינים על מה אני מדבר? יעקב אבינו, בחיר שבאבות, הוא שואלים על הלך להתקלקל, מה? כן, כי אפילו יעקב יכול להתקלקל. תאמר לי מי החברים שלך, אמר לך מי אתה. חברה? זה אוי ואבוי. חברה? זה אוי אוי אוי. זה הדבר הכי טוב בעולם, והדבר הכי גרוע בעולם. השאלה איזה סוג חברה? אדם חילוני, אדם רחוק, שיבוא ויתחבר עם חרדים, עם ירא שמיים, אתה לא תאמין איך הוא משתפך. איך לאט לאט הוא הולך ועולה על דרך המלך, ופתאום אתה רואה אותו משתנה, ופתאום הוא התלבש שחור לבן. ואינה, זה היה הולך, אתה יודע איך היה נראה. אתה יודע איך היה נראה. שמיעה אחת לא טובה של חברה רעה, תוכנית אחת ברדיו, אני לא מדבר אפילו על טלוויזיה, תוכנית אחת ברדיו של איזה מנוון אחד, שזרק לך איזה שטות וזה חדר לך לאוזן, וזה מה שנקרא, נכנס כמו הרס של אחנאי, אח שלי צפה פגיעה, דע לך, אתה נפגעת. זה לוקח זמן עד שזה מתבשל בפנים. אתה תיזהר, רבותיי, לא נשמע כל בן אדם. לא, לא, הוא מדבר דברי תורה. מזה אני אשמע דברי תורה, אסור לשמוע ממנו דברי תורה, סגור מיד. בחיים שלך אל תיתן צ'אנס לעצמך לשמוע רדיו חילוני, אני מזהיר אותך. אתה רוצה לחיות, אתה רוצה להצליח? ורח! ורח! כל עוד נשמתך בכלל, אתה נושם? ורח! אנשים לא מבינים רבותיי מה זה גדול המחתי יותר מן הרגו. טלוויזיה בכלל! אבל אתה חשבו שרדיו פחות. הוא יותר גבור במובן מסוים. כי הדמיון עובד הרבה יותר חזק. ואיזה שטויות, ירחם השם, איזה שטויות מדברים שם. ירחם השם ישמעו ויציל. שמיעה אחת מה יכולה לעשות לך. שמיעה אחת. אתם יודעים, אם אני מדבר כבר על שמיעה, אני אומר לכם, השבוע קרה לי משהו, אני חייב לספר לכם אותו. הוא ביקש ממני לספר על זה. הגיע אליי בתקופה האחרונה, אולי חודשיים וחצי, שלוש, בחור מגיע כל יום שלישי לשיעור ביהוד מירושלים. לא ידעתי שהוא בא מירושלים. אבל השבוע שהוא הגיע לפגישה בישיבה, הוא מספר לי על עצמו. הוא בא ללכת, הוא אומר לי, והוא כזה עדין, והוא מתבייש ממנו, אומר לי, הרב, בחילה, אני יכול לספר לך עוד משהו קטן? אמרתי לו, בבקשה. הרב, אתה חייב לשמוע את זה. אני רוצה שתספר את זה בשיעורים שלך. אמרתי לו, מה? הוא אומר לי, תראה, אני גדלתי בבית דתי. לא כזה חרדי דתי, אבל אני למדתי בישיבות. ובגיל 16-17 התחלתי קצת להתחפף. התחלתי להחליף בגדים קצת, זה. לאט לאט, בגיל 18 כבר. זרקתי את הכיפה, התחלתי לחלל שבת, והגעתי לגילאים האלה כבר, התחלתי לעשות כל מיני שטויות אחרות, כל מיני דברים שכולם שעושים ברחוב. והייתי עובד בשוק מחנה יהודה, הייתי מוכר שם, והייתי הולך עם שרשראות, טבעות ועגילים וקעקועים. אז אנשים שהכירו אותי מהשכונה, מלא חסידים ודתיים, וזה עוברים, אומרים לי, מה זה התספורת הזאת? מה זה העגילים האלה? מה זה השרשראות האלה? כל הזמן מעירי, איך אתה מתלבש? אתה לא מתבייש? אומר אבל דבר אחד, לא עזב אותי. בחיים שלי לא הפסדתי יום אחד תפילין, ולמרבה הפלא, אפילו שהוא חילל שבת, הייתי הולך שלוש להתפלל שלוש תפילות ביום במניין. תורף. אומר לי יום אחד, אנשים מדברים אליי, למה אתה הולך ככה? לא הייתי מתחס אליהם. אבל יום אחד מישהו ירה לי חץ מרועל. אומר, הגעתי לבית כנסת, אני בא להתפלל למנחה בערבית. עומד שם איזה חרדי אחד בפתח, ואומר לי, תגיד לי, אתה לא מתבייש? ככה באים לבית הכנסת, תעוף מפה, יא גוי! אתה יהודי בכלל? ככה הולך יהודי לבית כנסת? אין לך כבוד? אומר לו, תן לו צעקות, אומר לי, הסתובבתי, שפך לי אדם, והחלטתי שאם כך נראה את התורה, אני יותר לא שומר, לא מניח תפילין ולא הולך להתפלל בכלל. הלכתי הביתה, אומר לי, הרב, עכשיו תשאל כל מי שמבין מה זה יוטיוב. אין מצב שאתה לוחץ על משהו וקופץ לך משהו אחר, אין דבר כזה. אני לא מבין בזה, אולי אתם יודעים. אומר לי, אתה לוחץ כדורגל, לא לך כדורגל. באתי הביתה, כולי זה, אמרתי, נראה איזה משחק, לחצתי כדורגל, הרב רפאלג'ר. אומר, ועל מה אתה מדבר? בדיוק על זה. אומר לי, תגיד, זה יכול להיות? זה יכול להיות כזה דבר או לא? אומר לי, אין דבר כזה. אומר לי, כאילו, השם אמר לי, אתה ממני לא הולך.
אומר, ישבתי בשש בערב עד שלוש בלילה, אני רואה רק הרצאות שלך. והחלטתי שאני ממשיך ללכת להתפלל בבית הכנסת ולהניח תפילין. אומר לי, ומאז, 10 שנים אני איתך, אני לא זז. אומר לי, עכשיו, בתקופה האחרונה, אתה יודע למה באתי? אומר, אני ברגע האחרון הייתי הרב, פסיעה, אתה החיים שלי, תדע לך. אומר לי, פסיעה, ביני לבין ללכת לגור בתל אביב ולהיות כאחד אחים שוגעים בתל אביב. זה היה החלטה שלי. אבל אמרתי, לפני זה אני בא לשיעור אחד ביהוד. באתי מירושלים שיעור אחד, ועד היום אני בא כל שבוע, ביום שלישי לשיעור. וזה נותן לי חיות לכל השבוע, ואני רוצה להגיד לך שאני פשוט הולך ומתחזק. שמיעה אחת. טיפש אחד מה יכול לעשות בזריקת מילה אחת, ושמיעה אחת טובה, מה יכולה להפוך? שמעו ותחי נפשכם. כל אחד מאיתנו צריך לדעת. סך הכל אנחנו בני אדם. יש לנו רגשות, יש לנו את החשיבה משל עצמנו, רוצים שיכבדו את הדעה שלנו. אי אפשר לבוא בכפייה, צריך לבוא בהבנה, אבל כל אחד צריך לדעת. איזה הוכחה מה מכיר את מקומו? אתה יודע מה החוכמה הכי גדולה? שתדע מי אתה. שאתה תדע את החולשות שלך. כן, כן, רבותיי, זה לא בושה להכיר את החולשות. על ההכרה של החולשות שלנו, זה נותן לנו, רבותיי, עוצמה לדעת איפה לא להיות. אדם יודע שיש לו חולשה מקור. סתם דוגמה, נותן לכם משהו פיזיולוגי. אז מה, ילך יעמוד בחוץ שקר? לא, לא אכפת לי, אני... מאחרת, אתה שומע אותו... אני... שם לו האף, שם לו אוזני... אתה שומע אותו משתן כמו זקן ב-766. מה אתה, משוגע? שמור על עצמך, צינים, פחים, בדרך חיקש, שומר נפשו ירחק מהם. כל בידי שמיים חוץ מצינים, פחים. קור, חום, זה לא בידי שמיים, שלא שומר על עצמו, שצפה פגיעה. אדוני, זהו זה. אדם יודע שיש לו חולשה, אני יודע מה, הוא לא יכול, למשל, יש כאלה עיראקים, דווקא עיראקים קיבלו את זה, לא יכולים לאכול פול, זה החיים שלהם פולים, יש לעיראקים כזאת מחלה, יש קשר, אני יודע מה, מי שאוכל, אם הוא אוכל פול, או אפילו יש כאלה מריחים את הפול, הוא מתנפח כולו, בית חולים יכול למות, יש כאלה גלוטן, אתה מכיר את החולשות שלך? למה אני ילדי? נבח, אתה יכול למות. לא בדיחה. לא זוכרים שני כמה זמן, הייתה איזה בחורה אחת, נכנסה לבית לאכול, הביאו לה מסעדה, והביאו לה גלידה בכלל חלבית, שאסור לה חלב, מסכנה מתה. אתה מכיר את החולשות שלך? למה אתה הולך נגדם? לא עליה אני מדבר. אני מדבר עכשיו, זה היה משל, עכשיו אני משל. אתה מכיר את החולשות שלך? אתה יודע שלך אסור גלוטן, אתה יודע שלך אסור סוכר, אתה יודע, מה אתה משחק עם הגורל שלך? לא הבנתי. אבל אתה מכיר את החולשות שלך, שמשל אם אתה נמצא במקום כזה וכזה, אתה נופל בסמים. מקום כזה וכזה, אתה נופל בשתייה חריפה. למה אתה הולך לשם? מה, אתה משוגעת כדי כך? כאילו אתה הולך ללוע של הערי, ואתה אומר לו, תאכל אותי, פשוט מטורף. בני, אל תלך בדרך איתה, נקודה. יעקב אבינו מלמד אותנו את זה, הדק היטב היטב הדק, אומר לך, תשמע, לא כל אחד הוא יעקב אבינו. אתה לא יעקב אבינו. אתה לא הגעת לרמה שאתה יכול להסתכל על אנשים ולהיות לידם. אפילו אני ברחתי ממנו. עם כל זה שאני יעקב ברחתי לשדות, גרתי עם כלבים. עם הכלבים הרועים שלי, הכלבים. גרתי עם השברים, גרתי עם הצון והבקר, גרתי עם כבשים ועיזים. עקודים, נקודים וברודים. אבל לא גרתי עם המטורף הזה. עשיו לא מאמין. עשיו לא מאמין. אבל אתה שמעת את הרק מצוות ליד המנובל הזה. וואלה, אני, כמה שאני מקולקל, אם הייתי ליד לבן, הייתי מתקלקל עוד. איך? זה הסוד. כל אחד מאיתנו צריך לדעת. אנחנו לא גיבורים. אין גיבורים. אין מושג כזה גיבור. יש כללים בטבע? ומי שעובר עליהם, חוטף. צריכים לדעת, להכיר את החולשות, ולדעת איפה לא להיות. יש מקומות שמותר לי להיות, כדאי להיות. והיו עיניך רואות את מוריך. חז"ל אומרים, אדם שיסתכל על פנים של תלמיד חכם של צדיק, זה מקרין עליו טוב. זה כדאי להסתכל. להסתכל על פני אדם רשע, אסור להביט בפני אדם רשע. שאנשים לא יודעים את זה. אסור להסתכל עליו בפרצוף שלו. מה אתה מסתכל? הוא מקרין לך רע. שהות במקום מסוים. יש מקומות שהם טמאים, זה משפיע עליך רע. כל דבר
דבר רבותיי, אדם צריך להיות חכם ולדעת לעמוד את המציאות. לא נכנסים, זה כמו הוא קודם יורה אחר כך בודק אם יש נפגעים. אני בודק את המציאות ואני רואה מתאים או לא מתאים. לא מתאים, לא מגיע לשם. נקודה. זו עבודה. רבותיי, עבודה חשובה. אני אומר לכם, זה נושא אדיר, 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 וכל כך, כל כך, כל כך מהותי, וכל כך הנושא הזה, רבותיי, בנפשנו. שאני אומר, כל אחד, תשים לב טוב לחיים שלך. אתה רוצה להצליח? שהילדים שלך יצליחו, שאתה תצליח, כל הסביבים שלך יצליחו? שים לב טוב. שים לב טוב מהסביבה. שים לב טוב עם מי הבן שלך מתרועע, עם מי מסתרועע, עם המשפחה. לשים לב טוב. כי אתה לא יודע לאן זה יכול להוביל. לפעמים משהו שנראה לך גשטות, עזב אותך, מה תגזים? תקרים את האנשים האלה. סמוך על סמוך. הם אחר כך חוטפים פצצה והם לא מבינים איפה זה בא להם. למה? אהוב את השמה, כך אומר רבנו בחיה, אהוב את השמה, הוא שנא את המה בכך. אתם יודעים מה פירוש? שמה, זה אולי. תאהב את השמה, תמיד תאהב את זה. תשמע, אולי, אולי, אולי חלילה יקרה. ותשנא את המה בכך. מה יש בזה? מה בכך? מה יש בזה? שנא את זה. כי תדע לך, זה הוביל אותך למקומות לא טובים. אם אנחנו נהיה חזקים, רבותיי, אם אנחנו נהיה חזקים, ואנחנו נלך בדיוק כמו שאתה אומרת, לפי רות יצרן, אין שום סיכוי בעולם שאנחנו ניפול. כמובן צריך להקדים לזה גם תפילה. לכל דבר צריך תפילה. אבל בנוהג שבעולם, אם אתה תקדים תפילה ואתה תעשה את זה, שתבח שם עולה עד ויתעלה. אתה לא תאמין לתוצאות. אתה לא תאמין לתוצאות. אתה מצריך סייעת את נשמעיה. אתה יכול גם לפעמים לעשות את כל הספעולות שבעולם ולא יעזור לך. כי לא התפללת. אבל אם תפילה, תפילה טובה מעומק הלב, שתבח שם עולה. האמא מתפללת בנרות שבת, על הילדים שלה זה כוח גדול ועצום. האבא מתפלל בכל דרך שהיא זה כוח גדול ועצום. כל אחד ואחד מאיתנו אחים יקרים, ייקח את הדברים לתשומת הלב. נהיה חזקים, נחזק את עצמנו, נחזק את האחרים. נשמור על הגחלת, לא ניתן לה לדעוך. רבותיי, דעו לכם, דברי תורה קשים לקנותם ככלי זהב, ונוחים לאבדן ככלי זכוכית. שנאמר לו, יערכנה זהב וזכוכית, כך נאמר על התורה. לקנות זהב זה יקר, אה? אבל זה, לקנות את התורה זה כמו לקנות זהב, אבל לאבד אותה זה כמו כלי זכוכית. שנייה אחת עזבת, פשש, אין כלום. נשבר לחתיכות. ודעת לשמור. רבותיי, לבנות את גדלי התאומים לקח הרבה הרבה זמן. הרבה עבודה. להחריב אותם זה היה ממש, לא יודע, דקה וחצי, שניים. ערו, ערו, עד היסבה. לבנות לוקח זמן. להחריב זה רגע. חבל. עבדנו, השקענו, בואו נשמור על זה. בואו נהיה בעזרנו, ויסייע בידינו. שמור עצמנו מחתו ואת בנינו ואת בנותינו, כל הסובבים אותנו, כל כלל ישראל, שכולם נלך בדרך התורה והיראה, נזכה לגאולה שלמה בקרוב, אמן ואמן.